יסודות המבנה מתוכננים על ידי מהנדס קונסטרוקציה בהתאמה לדוח של יועץ קרקע. היסודות מבטון, בדרך כלל רשת של קורות ולא יציקה מלאה של רצפה. את המחולות מחברים אל יסודות הבטון, המבנה והיסודות אינם שני אלמנטים נפרדים, דבר המסייע בהתמודדות עם תזוזות. המחולות תוכננו ונבנו כאלמנט הבנוי לתנועה והובלה ימית ויבשתית. ולשאת משקלים עצומים, ברגע שמסבים מחולות למבנה, הן הופכות להיות סטטיות. אך מתוכננות לעמוד בלחצים באופן דינמי, מה שמעניק למבנה חוזק לצד גמישות, אטימות למים ועמידות לשנים רבות. את הממד מתכננים ובונים מבטון בצורה זהה לבית קונבנציונלי לפי הנחיות פיקוד העורף, אל הממד מצמידים את המחולות באמצעות פרטי חיבור מיוחדים לבנייה ממחולות. זמן ההקמה הממוצע לבית ממחולות בגודל של כ-160 מטר הוא כחצי שנה. איש המפתח לבנייה ממחולות הוא ללא ספק המסגר. מעבר לכך, בהנחה שהתוכניות והמפרטים מדויקים, כל איש מקצוע בעל ידע וניסיון בבנייה יוכל לעבוד גם בבית ממחולות. בנייה למגורים, אנו משתמשים במחולות מוגבעות, גובה המחולה 2.90 מידות חוץ, גובה פנימי נטו מקסימלי 2.70, ניתן לבצע הגבעות בחללים המרכזיים. בנייה ממחולות חוסכת סביב 30% מעלויות בניית הבית, בהנחה שהבית מתוכנן בצורה נכונה ויעילה, בהתאמה לבנייה ממחולות ומפורט ברמה כזאת שאין הפתעות בתהליך הביצוע. קונסטרוקציית המחולות זולה, אין צורך לצקת רצפות, קורות ועמודים. המחולה מהווה את קונסטרוקציית המבנה, ניתן לאבד את פח המחולה החיצוני ובכך לחסוך עלויות של טיח. תקרות המחולה בחללים הפנימיים יכולים גם הם לקבל עיבוד, להישאר חשופות ולחסוך עלויות של תקרות גבס, זמן הבנייה קצר, וזה שווה כסף. לבעלי ידע קודם ויכולת עבודה עם הידיים, שיטת הבנייה ממחולות מהווה יתרון משמעותי, כיוון שישנם אלמנטים רבים הניתנים לעיבוד בצורה עצמית. בעזרת חומרים מתקדמים ניתן להגיע לרמות בידוד גבוהות מאוד. חשוב לציין כי הבידוד הטרמי אינו מושפע מן הקירות בלבד, הקירות הן רק חלק ממעטפת המבנה. בידוד נכון של הגג והרצפות יחד עם הקירות יעניק בידוד איכותי. פח המחולה מהווה את דופן הקיר, את הפח צובעים בצבע טרמי של חברת טרמלייט. הצבע משפר את התחממות או התקררות המתכת באופן משמעותי. בנוסף לצבע משתמשים בצמר בידוד בצפיפות גבוהה, ניתן לשלב גם שכבת קלקר. את הבידוד ניתן ליישם חיצונית או פנימית, וניתן לשלב כל סוג של חיפוי על גבי קירות המחולה. ההמלצה לבנות גג משופע מחומר מבודד מעל גג המחולה הקיים. בדרך זו מתגברים על אתגר הבידוד, ובנוסף הגג המשופע רותם את המחולה ממים. בסיס המחולה מוגבע ממפלס האדמה, המרחק מהאדמה משפר את ההתמודדות עם טמפרטורת האדמה. בנוסף, הרווח יוצר תנועה של אוויר מתחת לרצפה ומסייע בשמירה על טמפרטורה נמוכה בקיץ. יש להקפיד על תכנון נכון של חלונות, אטימה וספים לפינוי מים. יש להתקין חלונות מבודדים. המלצתנו היא לאבד את המחולות בשטח על מנת למנוע תזוזות מיותרות ושינוי צורה של המחולות בעת ההובלה. ניתן לבצע תוספות בנייה לבתים קיימים באמצעות מחולות בהתחברות למבנה קיים וגם כקומה חדשה נוספת. ניתן לקבל משכנתה לבנייה ממחולות, גם חברות הביטוח מכבדות את בתי המחולות. אלוהים נמצא בפרטים, טעות להסתכל על מחולות בצורה פשטנית ולהתייחס אליהן כקוביות מודולריות. מבנה המחולה מופלא, אך עם זאת מורכב. המחולות תוכננו להיות בתנועה, ולכן אלמנטים רבים נוצרו על מנת להתאים למרכבים ומנופים שונים. כל בליטה, כל חור, כל כיפוף וגל צריכים לקבל התייחסות בשלבי התכנון. תכנון וביצוע מדויקים מביאים לחיסכון משמעותי מאוד בזמן ובעלויות הבנייה. אנו ממליצים לשתף מפקח בנייה צמוד בתהליך הבנייה. החיסכון בעלויות מתייחס לעלויות בניית הבית בלבד, ללא עלויות שכר תכנון, אגרות בנייה, פיתוח שטח, חומות היקפיות וכדומה. המפתח לחיסכון משמעותי בעלויות טמון בבנייה ממחולות, כמו כן בגודל הבית ומורכבות התכנון.